המימונה בבית משפחת שטרית היא מסורת בת שנים רבות. אנחנו מבית אבא, אבא היה תמיד חוגג את חג המימונה יחד עם כל בני המשפחה. אצלנו עשינו קצת שדרוג, הפכנו את זה למימונה והזמנו במימונה שלנו את כל בית ישראל, את החברים מהתנועה, חברים מהעבודה, חברים מהעיר, כל דכפין. לדעתי צריך לחגוג את זה ולחגוג את זה באופן קבוע, כי אדם שלא יודע להעריך את שורשיו, הענפים שלו יוצאים בסופו של דבר עקומים. אז כך שאסור לוותר על העבר שלנו. העבר שלנו בעצם הוא גולת הכותרת של החיים שלנו היום. כי ברגע שנכנסים למקדונלדס ונכנסים ל-H&M, זה דברים שבאים ממסורות שלא שלנו, אבל ברגע שבאים לחגיגות המימונה, נשארים איתנים עם המסורת הנהדרת שלנו. וחג המימונה זה חג של כולם. קטי, השנה אני רואה השתדרג לך פה, אוהל בחוץ, זה... כדי שכולם יוכלו ליהנות מחגיגת המימונה, החלטנו, בעלי ואני, שאנחנו נעשה אוהל בחוץ, ושם יוכלו להיכנס כולם, ואכן, גם האוהל עצמו לא מכיל. בשנה הבאה אני כבר לא יודעת מה לחשוב, אין לי כבר רעיונות נוספים. אולי בטדי. יכול להיות, זה רעיון לא רע. אתם יודעים מה? בשנה הבאה בטדי.